בתפיסה שלי, הדבר הכי מסוכן למדינת ישראל, הכי מסוכן, יותר מדאש, יותר מחיזבאללה, יותר מחמאס, זה הפריצות בעריות. אדום באוטובוס, ילד, החליט שלא נוח לו שאני יושב לידו, התחיל לירוק עליי ולקלל אותי, אני הרשה איתי עם דגל גאווה. עזוב את הכלכלה, יותר מסוכן מאשר בלי צהל, זה הדבר הכי מסוכן שיש למדינת ישראל. כי כתוב, הארץ תקיא אתכם, יגרשו אתכם. אני צריך למנוע, לא רק למנוע את מצד הגאווה, אלא למנוע בכלל את התנועה הזאת.